קוראים לי יעל, ואני בקרוון של מעבד הניידה, וממש כיף פה, וכיף לעשות דברים וללמוד דברים חדשים על מדע וטכנולוגיה. קוראים לי אלינוי, וכיף לי במעבד הניידה. יונתן, כיף פה בנהל, במעבד הניידה. לי קוראים רעות, וזה מיוחד להיות פה במעבדה על הידת, וכיף פה מאוד ללמוד דברים חדשים. לי קוראים לילה, כיף לי פה, ואפשר ללמוד דברים חדשים כאן. למדנו מתפוח אדמה לעשות חשמל.